כן. ביום ראשון הקרוב, יא. או במוצאי שבת הקרובה, או משהו בקרוב, נשאל עוד שנייה, מתחילה, שבת הקרובה, שאלתי את המרששת, האמת שהיא אמרה שגם אתה יכול וגם אני יכול, מוצא שקרוב. מוצא שקרובה. מתחילה ליגת הקהילות הידועה בשמה העממי, ליגת בתי הכנסת. נגיד שלום לאלי עציון. שלום אלי. אלי שלום, בוצר טוב. אלי עציון שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. בוצר זה עדיין. לא, צהריים. עד 12, נו. ואוהד סגיב. תלוי מתי אוכלים לפי זה. נכון. אוהד סגיב, שלום גם לך. שלום לישראל, שלום לאליעזר, ושלום לחברי וידידי אלי עציון. אוהד סגיב הוא יושב ראש המנהלת בפתח תקווה, נכון? נכון, ליגת בגיר, מנהלת ליגת בגיר. ליגת בגיר, ואלי עציון, יש חסויות לליגה, אנחנו ילדים. כמה ליגות כאלה יש, אוהד? עד כמה שאני יודע, יש 7 או 8 ליגות כאלה, בירושלים, מודיעין, רחובות, שוהם, גבעת שמואל, פתח תקווה. ויש גם פדרציה, קונפדרציה של כל הליגות האלה? בערך. לא. בערך, כן, אלי? בוא נתחיל מההתחלה. אלי, איך קמה בכלל ליגת הקהילות? כן. לפני 12 שנה הייתה יוזמה של החברים מעיריית פתח תקווה, אני כבר לא זוכר אפילו מי אז היו חברי מועצת העיר, הם הקימו פעם ראשונה את ליגת הקהילות, זה עבד שנה אחת, ואחרי זה קצת נרדם. לפני כמעט 8 שנים חידש את הליגה הזאת משה פלדמר, הוא היה חבר מועצת העיר, והוא חידש את הליגה בפתח תקווה. תוך שנה או שנתיים למדו את השיטה גם בערים אחרות, ומאז הליגה רצה גם בשוהם, במודיעין, ברעננה, בגבעת שמואל, אני חושב שגם, בירושלים, עכשיו בשנתיים האחרונות הם התחילו, גם בכדורגל הם עשו, וככה העניין תופס תאוצה. ואיך עובדת הליגה הזאת? זה כל עיר בפני עצמה, נכון? אין תחרות בין הערים. היה ניסיון להקים איזה ליגה ארצית בזמנו, הרצנו אותה במודיעין, על ידי בעזרתו של בחור בשם דני דרורי שנפטר, הוא לקח על עצמו יוזמה וארגן קבוצה מכל עיר, לקח את הקבוצה שבעצם זכתה באליפות, וארגן אליפות, הייתה... ליגת האלופות מה שנקרא. אליפות הארץ. ליגת האלופות. נכון. איפה זה התקיים? במודיעין, הוא אירח אותה ומי זכתה? מי זכתה בצ'מפיונס? הקבוצה מפתח תקווה. כמובן, של אוהד. אז הקבוצה, לא של אוהד. צעירי כפר גנים. צעירי כפר גנים. הייתה קבוצה שהציגה את פתח תקווה והיא זכתה באליפות. בגמר זה היה נגד קבוצה ממודיעין. אבל זה הקבוצה שהאוהד הוא הקומישיונר שלה, לא? היום הוא הקומישיונר של הליגה. יפה. אוהד, בוא ניקח שנייה את פתח תקווה כטסט קייס. כמה קבוצות, כמה בתי כנסת משתתפים בליגה בפתח תקווה? אז כמו שאלי אמר, לפני 7-8 שנים זה התחיל עם 7 קבוצות, היום אנחנו מונים כ-16 קבוצות. מכל רחבי העיר יש לנו משכונת כפר אברהם והדר גנים וכפר גנים, שכונת נווה גן, שעכשיו אפילו הצטרפה קהילה חדשה, תפארת רימון. זה היה הכנס שלי. אני כולי גאווה. אתם צריכים לראות אותו איך הוא זורח. כן, איך הוא זורח. אמרו בואו תצטרפו. אמרתי... רק רוצים לראות את הכושר שלכם. אמרו בואו, מי שרוצה להיות, אמרו בבית הכנסת, מי שרוצה להיות בנבחרת בית הכנסת בכדורסל, ואמרתי מה צריך לעשות. אמרו יש אימון בשבוע ומשחק בשבוע. עכשיו אני, שחקנים ברמה שלי כבר לא צריכים להתאמן. אנחנו מגיעים, אתה יודע, כולי בדראפט האחרון הוא נבחר 2. בטח. ישראל מחכה שהרמה תעלה ואז הוא יצטרף. נכון, תשמע, זה לא פייר. אני נכנס, באותו רגע כל העניין משתתף, כן, בדיוק. טוב, תן לשחקנים האחרים ככה לשחק הרבה, תגיע את הבן ותקפוץ. אפרופו רמה, אלי, אני את אלי מכיר לקיר, כמו שאומרים, והוא מבין קצת כדורסל. מה הרמה בליגה הזאת היא רמה שיכולה לעמוד נגיד מול ליגות כדורסל מקצועיות, או שזה בשביל הכיף וזהו? א', השאלה למה אנחנו קוראים ליגות כדורסל מקצועיות. גם ליגה ג' אין ליגה ג' היום, אבל ליגה ב' היא ליגה מקצועית, וכן, יש המון שחקנים בליגת הקהילות שיכולים להשתלב בליגה ב', חלקם גם בליגה א', ובודדים מתוכם גם בליגה ארצית. יפה. אחרי השנה הראשונה של ליגת הקהילות בתקופה האחרונה, לא לפני 12 שנה, אבל ב8 שנים האחרונות, אחרי העונה הראשונה של ליגת הקהילות, החלטנו שנפתח קבוצה שתיקרא ליצור פתח תקווה,
כשכל שחקניה הם חבר'ה שאספנו מליגת הקהילות. יפה. הקבוצה הזאת תוך 3 שנים עלתה לליגה א'. יפה מאוד. כך שיש שם שחקנים שיודעים לשחק וחלקם משחקים עדיין. איפה אתם העונה? באיזה מקום? מתמודדים על העלייה בליגה א'. לליגה הלאומית. לליגה ארצית. לליגה ארצית. יפה מאוד. יפה מאוד. מי מאמן? יש קבוצה חדשה בליגה ב' גם כן מורכבת מחבר'ה של... גם אותו דבר. גם השנה, כן. מי מאמן את אליצור פתח תקווה? בליגה א'. ובליגה ב' אני. יש לנו גם 2 מאמנים על הקו. 2 מאמנים על הקו, חביבי. תשמע, זה רציני. ששני המאמנים הם גם 2 שחקנים, שנינו משחקים בליגה ב'. מאמנים, אנחנו לא נחשוף את הגיל, אלי לא ילד. לא ילד, והוא משחק... יפה. אבל הלוואי עליי הכושר שלו לפני 10 שנים, לא בעוד 10 שנים. לא הבנתי מה שאמרת. כן, גם אני לא הבנתי. אמרתי שהלוואי עליי שהיה לי את הכושר שלך לפני 10 שנים. מה שעלי לפני 10 שנים? לא, מה שלך יש היום. הבנתי. עכשיו הבנתי גם. עכשיו התבטאת יותר טוב. ממשפט למשפט אני משפר את יכולת הביטוי שלי. עכשיו, השנה הייתה גלה, נכון? הייתה לכם גלה כן, היה ערב פתיחה, כן. ערב פתיחה שהגיעו, כמה אנשים הגיעו פחות או יותר? הגיעו כ-200 שחקנים, אפילו בנות זוגה מזמנו אותם שהגיעו, הגיעו מכובדים, היה ראש העיר, חבר הנהלת האיגוד, צביקה שרף, הייתה שיחה של דורון שפר שנתן לנו ככה שיחה, היה הגרלת הבתים. זה שיחה בכדורסל או בהתחזקות, דורון שפר? גם וגם, מן הסתם. גם וגם. הוא האיש הנכון. נתן שם את הקליפ על עצמו, והוא סיפר על החזרה בתשובה וגם על הכדורסל, ושאלו אותו שאלות, אנשים היו ממש ממש מרוצים, זה היה בדיוק מתאים של גם יהדות, גם כדורסל, זה היה שילוב מצוין. אנחנו נשמח לשמוע עדכונים של תוצאות ולעדכן אותם מדי שבוע. נגד מי אתם פותחים אלי ציון בכפר גנים? לא, אנחנו לא משחקים השבוע, אנחנו משחקים רק עוד שבועיים, והמשחק הראשון שלנו, האמת לא זוכר. אולי אתה זוכר נגד מי אתם משחקים? אנחנו משחקים נגד ניגוני חיים. מה זה ניגוני חיים? ניגוני חיים זה מכפר אברהם. מכפר גנים. אתה נווה גן? אנחנו נווה גן, ארזי הלבנון בשכונת נווה גן. ארזי הלבנון, תשמע, 2 בתי כנסת, יש אחד מול השני בנווה גן, לכל אחד מהם יש קבוצה. אחד זה בית כנסת שלי, אחד אני לא נכנס, ואחד בחיים אני לא אדרך שם. האמת שהצטערתי שאין לנו דרבי השנה, אבל טוב, אולי ניפגש בשלבים המאוחרים יותר. ניפגש, מה זה, נווה גן אימפריה, כמו שאומרים. אלי ציון, תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה בליגת בתי הכנסת. שיהיה לכם בהצלחה. אוהד שגיב, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, ישראל. אחלה דבר מבורך, תדע לך שזה כיף וזה טוב, והלוואי שהייתי יכול להצטרף בעצמי, אבל אני אלך למשחקים כדי לעודד.